שלום לכולם! היום אני אראה לכם באג מגניב שקרה לי במיקמק שלי. הוא סתם מיקמק רגיל בדרגה 1. הוא מנוי ויש לו הכל ככה. אז תראו, אני אתחיל בדבר ראשון. רק עכשיו אני נכנסתי, ואם אתם חושבים שלא, אז אני אבדוק אחרי זה, אולי שאם אני מתנתק וחוזר זה עדיין נשאר. בואו תראו את הבאג. שאני נכנס לסתם מקום, למשל אני רוצה להיכנס למיקניון, כותב לי הלך כדי להיכנס לחדר זה. תראו, כדי להיכנס לחדר זה הלך להיות בעל דרגה 0 לפחות. רואים? ורק עכשיו נכנסתי. הוא מיקמק רגיל. בואו תראו, גם לבית, למשל אני אכנס לבית של המיקמק הזה. אני רוצה להיכנס לבית שלה, לעולם שלי. כדי להיכנס לחדר זה, עליך להיות בעל דרגה 0 לפחות. ותראו שהוא דרגה 1. הנה רואים את העכבר שהוא מצביע על ה1? אז בואו ננסה להתנתק ונחזור. אני עכשיו אתנתק, בואו נראה אם זה עדיין נשאר. אני רגע אסתיר כדי שלא תראו את שמות המיקמקים שיש לי. אני אסתיר עכשיו. הנה נכנסתי למיקמק, תראו. אנחנו נסתיר שורות כסף נורא נראה לי. תראו, בואו ננסה עכשיו, נבדוק אם זה עדיין הבאג נשאר. לא, רואים? שנייה זה היה כן עם הבאג, שנייה זה בלי. קולטים? אז יאללה, ביי.